בית נולד כמו צחוק. זה מתחיל מבפנים ולאט לאט יוצא החוצה. המילים הללו הדהדו במשרדי האדריכלים בזמן תכנון פרויקט מלודי. רצינו ליצור עבורכם פרויקט בעל אופי מיוחד, עם נשמה משלו, כמו שיר. אז התחלנו מבפנים, מהרגש. חיברנו תו לתו, חלק לחלק, ויצרנו פרויקט ייחודי ואיכותי, בכדי שאתם תרגישו בבית. בבית הכל מתחבר. ההיגיון עם הרגש, השקט עם הרעש, החדש עם הישן. הבית זה המקום בו זיכרונות נולדים. בית זה משפחה. בית זה שבת בבוקר. בית זאת אינטימיות חמה. בית זה אומר כבר הכל. ראש העין החדשה נחשבת בעיני רבים כפנינת הנדלן של גוש דן. בשנים האחרונות נרשמים ביקושי C שרק הולכים וגדלים לדיור במקום. זה לא מפתיע. במרחק של כ-20 דקות מתל אביב, 10 דקות מפתח תקווה ו-15 דקות מכפר סבא, ההפתעה היא שזה לא קרה קודם. תוסיפו לזה דרכי גישה מצוינות, תחבורה ציבורית מפותחת והשקעה ממשלתית של כ-500 מיליון שקלים בתשתיות, ותקבלו את מתחם המגורים האטרקטיבי ביותר בגוש דן. ראש העין החדשה היא עיר העתיד של ישראל. העיר מושכת אליה אלפי משפחות צעירות מכל רחבי הארץ, הבוחרות בדיוק כמוכם ליהנות ממערכת חינוך מתקדמת, מאיכות חיים גבוהה, ומקרבה לכל מרכזי התעסוקה, התרבות, הבילוי והמסחר הראשיים של ישראל. אין כמו בבית. את זה יודעים כולם. פרויקט מלודי תוכנן, עוצב ונבנה מתוך רצון אז לגרום לכם להרגיש שהגעתם הביתה, שזאת הממלכה שלכם. כבר למעלה מ-40 שנה שאנחנו בונים את ישראל ומגשימים חלומות לאלפי משפחות. העוצמה שלנו באה לידי ביטוי ביכולותינו ליזום, לבצע ולשווק את הפרויקטים שלנו ברחבי המדינה באופן עצמאי. התוצאה היא מענה מושלם לכל הצרכים, הבקשות והחלומות של כל אחד. זו הסיבה שיותר ויותר משפחות מעדיפות את פרץ בוני הנגב. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לאלפי משפחות מאושרות שכבר מתגוררות בפרויקטים השונים שלנו, וליהנות מבנייה איכותית, תכנון קפדני ומפרט עשיר. Mm-hmm.